ספק אם יושבת ראש בית הנבחרים, ננסי פלוסי, חשבה אי פעם שזה האיש שישב בכיסאה. תמונתו של ריצ'רד ברנט, תומך טראמפ בן 60 מארקנסו, הפכה ויראלית ביממה האחרונה. הוא אמנם מתגאה במעשיו, אבל יודע שייתכן שיאלץ לשלם מחיר. Absolutely there's a possibility. Am I scared? Hell no. But yeah, there's a possibility. כן, מתברר שבארצות הברית של 2021, לתומכי תיאוריות קשר ופעילי תנועות קיצוניות, יש כוח לא מבוטל שהגיע אל סיו אתמול בקודש הקודשים של הדמוקרטיה האמריקנית. במרכז המראות הביזריים שסיפקו האירועים התקדימיים בוושינגטון, אדם שהסתער על מבנה הקונגרס ולראשו כובע פרווה וקרניים. זהו ג'ייק אנג'לי מאריזונה, תומך בפלג הימני קיצוני והקונספירטיבי QAnon, שהפך פופולרי בקמפיין הבחירות האחרון, ואותו טראמפ סירב לגנות. כמה מהפורעים, בהם הפעיל הנאו-נאצי ואושיית הרשת בייקט אלסקה, שצולם גם הוא בלשכתה של פלוסי. Hello, U.S. Senate, yes, we have a fraudulent election, I would like to report. העבירו בשידור ישיר ובהתלהבות את רגעי הפריצה לקונגרס. בין שלל הסמלים השנויים במחלוקת שנראו אמש בגבעת הקפיטול, דגל צבא הקונפדרציה, חולצות שמזוהות עם QAnon, מצדיעים במועל יד, אדם לבוש בחולצה של מחנה השמדה אושוויץ, וגם הכתובת הזאת, שמשמעות ראשי התיבות שלה, 6 מיליון לא הספיקו. התנועות של הימין הקיצוני הן לא עשויות מקשה אחת. זאת אומרת, לא כל התנועות הן תנועות עליונות לבנה, ולא כל התנועות הן פטריוטיות, וכל אחת רוצה משהו אחר, אבל יש מקרים שבאמת באים אנשים שמאמינים בכמה אג'נדות, וכאן אנחנו רואים את זה. כן, זו אמריקה מודל 2021. אנשי תיאוריות קונספירציה מסתערים כתף אל כתף עם נאו-נאצים על בית הנבחרים. בעוד 13 ימים יושבע ממש כאן הנשיא ה-46.